שלום, אני שרון חיית, אני מדריכה אנשים לאכול טוב, טוב בריא וטוב טעים, ואני אכין חטיפי אנרגיה ביתיים. זו אלטרנטיבה ביתית לחטיפי אנרגיה מעובדים ועתירי סוכר שקונים בסופר. אז מה צריך? תערובת של כוס פקנים, כוס קוואקר, חצי כוס שקדים פרוסים, שליש כוס סומסום, כלויה בתנור כ-10 דקות בטמפרטורה של 170 מעלות. שני שליש כוס סוכר חום, שליש כוס סילן, 4 כפות שמן קוקוס, חצי כפית מלח, 2 כפיות תמצית וניל, 2 כוסות פצפוצי אורז מלא וחצי כוס חמוציות יבשות. בשלב הראשון אני אכין את הסירופ. אני שמה בקלחת קטנה את הסוכר, את הסילן, את שמן הקוקוס ואת המלח, וממיסה על אש נמוכה. תהליך ההמסה לוקח כ-5 דקות. עכשיו, אחרי שאני מורידה מהאש, אני מוסיפה את תמצית הווניל. אני שמה בקערה את התערובת הכלויה, פצפוצי האורז המלא, החמוציות ואת הסירופ שהכנתי זה עתה ומערבבת. עכשיו אני מרפדת תבנית עם נייר אפייה, שופכת את התערובת ומהדקת היטב עם נייר אפייה מעל. כשמהדקים חשוב להדק ממש חזק, עם כל משקל הגוף אפילו, לדאוג להדק טוב בפינות כדי שהתערובת תהיה אחידה ולא תתפרק. עכשיו נותנים לתבנית לעמוד כשעתיים כדי להתייצב. פריזר או מקרר יעצו את התהליך. לאחר שעתיים חותכים את הפלטה לקוביות. אפשר לעטוף כל קובייה בניילון נצמד, מוכן ללקיחה לבית הספר, לעבודה, בתיאבון ולבריאות.